אנחנו חוזרים אל מה שכל המדינה מדברת עליו היום בצורה כזו או אחרת. שמעתם את זה בכלי התקשורת, אולי גם בעבודה, אולי גם ביניכם לבין עצמכם. הפרובוקציה מול חיילי צה"ל. איתנו עכשיו שניים כאן באולפן, רב סרן במילואים עמית דרעי, יושב ראש מילואים ניקים בחזית, שלום לך. שלום. ואבי בוסקילה, מנכ"ל שלום עכשיו. גם אתה רב סרן במילואים, אז שלכם קצינים לשעבר, ושלכם דעות מוצקות. ואני רוצה פשוט להתחיל לשאול אתכם בשאלה פשוטה, מה אתה היית עושה עמית, לא אתה שם? אני רק רוצה משפט לפני מה הייתי עושה. למה לא תענה? אוקיי, אז מה שהייתי עושה זה דבר ראשון, מדווח לאנשים שמתפתחת איזושהי פרובוקציה. היום משטרה כחולה יודעת להגיע בכל אזור היוש בתוך 5-10 דקות גג לאירוע, ויודעת לתפעל את זה הרבה יותר טוב מהלוחמים. זה דבר ראשון שהייתי עושה. דבר שני, מנחה את הבחור שלידי, כוון את הנשק, במידה ומישהו פה רוצה להיות שהיד עוד רגע, אנחנו נדאג שהוא לא יהיה. אני, או הבחור שנמצא ליד הזה, שם את הנשק מאחורה, אין שום צורך לעשות שימוש בנשק, לא בצורה קרה, לא בצורה חמה. שתי ידיים, לא להגיע למצב שאני חוטף סתירה. תופס את אותו מתפרע, עוזק אותו, מחכה למשטרה שתיקח אותו, שלום על ישראל. אוקיי, נפתח את זה למשטרה, תכף. אבל הבעיה הגדולה היא, הגענו למצב שלוחם מקבל סתירה. אני גם מפה במילואים. אני לא אקבל סתירה. הלוחמים שלי לא יקבלו סתירה. מיד נפתח את זה. אני רוצה רק לשאול אותך קודם כל, אבי בוסקילה, מתי היית עושה? חשוב להגיד, אני עמדתי בסיטואציות כאלה הרבה מאוד פעמים בחיים שלי. אני חייב להגיד שיש, בחלק הראשון אני אפילו מסכים עם עמית. אני לחלוטין חושב שהיה צריך לערב פה את המשטרה. הפתרון הטקטי היה יכול להיות שונה. אני חושב שהחיילים נהגו כראוי. הייתי תופס טיפה מרחק מהבית ועדיין שולט על הפתח שלו. הייתי משתדל לנתק את המגע, יכול להיות שהיה אפשר לעשות אפילו איזשהו מעצר עדין. השאלה היותר משמעותית היא, למה אנחנו שם בסיטואציה הזאת, לוחמים, שזאת לא ההכשרה שלהם? כי זו הסיטואציה. לא, זאת לא הסיטואציה, זה בדיוק העניין, שזאת לא הסיטואציה. אתה מבין, אנחנו לוקחים לוחמים שלנו, אימנו אותם להילחם, ושמים אותם להתמודד עם שתי ילדות. אז מה אתה אומר? עושים שם שוטרים במקום? משמר הגבול במקום? אני אומר שאם אנחנו צריכים להיות שם, אתה יודע, תפיסת עולמי אומרת שאנחנו לא צריכים להיות שם. מלכתחילה, זה... נכון. כן. אבל אם אנחנו צריכים להיות שם, אז יש אנשים שהוכשרו לסיטואציה והם צריכים להיות שם. לשים לוחמים של צהל במקום הזה, וזה לא קורה רק שם, אתה יודע, יש פה מסגור של אירוע אחד, זה קורה בהרבה מאוד מקומות. אנחנו לא יכולים לדמיין הרי סיטואציה שבה לוחמי צהל שומרים על הסדר בתל אביב, או בירושלים, או בדימונה. אוקיי, אז נפתח גם את הנקודה הזו. אני רוצה לחזור למה שאמרת. איך אתה עושה מעצר עדין מול מצלמות? איך אתה מכוון נשק על ילדות, נערות, מול מצלמות, ויוצא מזה בשלום? קודם כל, אתה לא יוצא, בכל מקרה, אגב, גם תמונת הסיום של האירוע הזה, של אותה פלסטינית, שאני מכיר אותה אישית, פגשתי אותה. כן, היא ידועה בתור פרובוקטורית. עכשיו, אותה תמונה שמסתיימת, ראית בטח את התמונות, שלושה לוחמים שלוקחים אותה, באמצע הלילה וזה. אז תמונת הסיום היא תמונה מאוד מאוד דומה לתמונת ההתחלה, רק בהתחלה אפילו יש הקשר, רואים שהיא, הרי זה לא, היא לא הגיעה ונתנה סתירה. היא דחפה, היא ניסתה. זה בדיוק, מדברים על כוח הרתעה, זה הרתעה. היא בודקה את השטח, עם מי מדובר, ובסוף גם נתנה סתירה. אבל אמיר, אתה יודע שהחיילי... והדבר הזה, לבוא ולהגיד, אבי, אנחנו לא צריכים להיות... זה החיילים, אנחנו הלוחמים, וגם אתה, שאני יודע שאתה במילואים גם, אנחנו לא פוליטיקאים, והחייל יש לו משימה. חד משמעית. החייל יש לו משימה, ואגב, הם נמצאים פה בפעילות מבצעית, והיא הפריעה להם בפעילות מבצעית. זה בדיוק מה שאני אומר. אין לי שום טענות לחיילים. אני שמעתי היום הרבה מאוד אנשים שבאים טענות לחיילים. לי אין טענות לחיילים. זה לא עניין ש... תשמע, אני גם חושב שאפשר נהיה לזכר, אין לי טענות לחיילים. זה טענות לפיקוד הבכיר. אני אומר, לי יש בעיה, קודם כל, עם הפוליטיקאים, אחר כך עם הפוליטיקאים שגוזרים על זה קופון. הרי המעצר הזה נערך 4 ימים אחרי האירוע. עכשיו, מה עשינו במעצר הזה? אגב, שזה גם תקלה מבצעית כלשהי. 4 ימים אחרי האירוע, למה? כי היה לחץ פוליטי ולחץ תקשורתי. אז ממשלת ישראל רצתה להראות שהיא מגיבה. למה? אתה חושב שלא צריך לעצור מישהו שנותן סתירה? אני לא אמרתי שלא צריך לעצור. לא, זאת כן או לא. לא אמרתי שלא צריך לעצור. אבל אתה חושב שכן או שלא. מישהו שחוטף סתירה. אם תיתן לי להשלים, אז אתה תשמע את התשובה. אמרתי, לא חושב שלא צריך לעצור. אני כן חושב שלבוא ולייצר תגובה 4 ימים אחרי, פוגע בנו פעמיים. עכשיו, גם בוא נהיה רגע ריאלי. אתה עונה אבל על דרך השנייה. רגע, אתה עונה על דרך השנייה. רגע, בוא נעצור פה שנייה. גם 4 ימים אחרי, להשאיר צילומים כאלה באוויר של חיילים מקבלים סתירות, בלי שום תגובה. אז אני אומר שוב, הצילומים האלה
הם צילומים רעים למדינת ישראל, אנחנו יוצאים רע בכל מקרה, למרות שאגב, אם אתה שואל אותי, האיפוק של החיילים, העוצמה שהם משדרים שם אל מול הסיטואציה, היא משהו שאם אני משרד החוץ, אני מפיץ אותו בכל העולם ומראה, תראו איזה חיילים מעולים יש לנו. אבל זה רגע, אני לא פה בשביל לתת להם עצות. אבל אתם שדר ללוחמים, אבל אבי, לא תתחילו לקבל כרגע. סתירות ואל אני, תגידו. לא, אני לא אומר ללוחמים. אנשים קראו לזה גיבורים, וזה אנחנו, משהו אני לא מתייחס ללוחמים. אנחנו לא, הצבא שלנו הוא לא כנופיית בריונים. לא באנו עכשיו ללכת מכות עם ילדה בת 12. מי אמר ללכת מכות? אני אמרתי ללכת לא מכות. לא אמרת, אני אומר לך, זאת הרתעה במעצר. לא, אבל תמונת הסיום היא לא הגיוני שלוחם לא מקבל, לא הגיוני שאנחנו מגיעים אבל... לתמונת סיום שבא לוחם, קצין מקבל סתירה. התמונת סיום היא שהילדה נעצרת על ידי כוחות הביטחון, אם היה שם כוח התערבות של המשטרה, זה היה מסתיים הרבה יותר עכשיו, מהר. עכשיו בוא ניקח את זה צעד אחד קדימה, בעקבות מה שאמר פה בוסקילה קודם לכן, אולי המצב הוא בלתי אפשרי, אי אפשר לנצח את המצב הזה, המצב של חיילים בשטחים בכיבוש. תקשיב, אני, גם הארגון שלי וגם אני לא דן בשאלה הזאת. אני אישית, כמישהו שמוביל ארגון, לא דן בשאלה הפוליטית, האם כן, האם לא. המציאות אומרת שמדינת ישראל החליטה כבר פעם אחר פעם אחר פעם להישאר במקום הזה. אז כנראה שהרוב הזה. אני אישית לא רוצה לעסוק בתור מי שמוביל ארגון כזה. אבי מוביל ארגון שזה הדגל שלו, והוא דגל פוליטי, והכל בסדר. אני מתייחס לסיטואציה המבצעית, המקצועית שלנו כלוחמים. אני בעוד שלושה שבועות יוצא לחודש באותו אזור מילואים. עם 100 לוחמים, אתמול בקבוצת הוואטסאפ של הפלוגה, אנשים מעלים שאלות, אתה יודע, חבר'ה בני 25 עד 40, עמית, מה עושים? עמית, מה אתה אומר על הדבר הזה? ואני צריך לתת תשובות, האם אני אומר הם גיבורים ומרומז לחיילים שלי, חבר'ה, מעכשיו תקבלו סתירות, אין מה לעשות, זה המציאות בשטח. יפה, אז השאלה אליך. אבל זאת המשימה שלנו, המשימה שלך כמפקד. המשימה שלנו לקבל סתירות. איך אתה כקצין? בוסקילה, איך אתה כקצין? בשטח עושה את העבודה. אני אומר לך מה עשיתי ומה אני אעשה אם אני אצטרך, בסדר? אחד, אני רוצה להימנע מחיכוך כזה בסיטואציה כזאת. אני הייתי פוקד על החיילים שלי. מלכודת, באו אליך עם מצלמות, ילדים עם מצלמות. אבל אנחנו דינמיים. אז הייתי מבקש מהחיילים שלי להתרחק 30-40 מטר מהפתח של הבית. כולנו יודעים שלשלוט על פתח של בית, הוא יכול להיות בתצפית, הוא יכול להיות בעוד אמצעים. אז היית מקבל תמונות של ילדים וחיילים בורחים, הילדים אחריהם. שאלת אותי אבל מה לעשות, אז אני נותן פתרונות טקטיים, בסדר? הייתי מבקש לבדוק איזה עוד כוחות יש מסביב, אנחנו רואים תמונה מאוד צרה של הסיטואציה, אין לי מושג האם הבית הזה מחותר או לא מחותר, מה המחויבות של החיילים, האם יש תצפיות, האם יש כוחות נוספים, זה הדבר השני. אבל אני אומר שוב, הסיטואציה, אני לא פרשן צבאי, השאלה המשמעותית היא, מה אנחנו עושים עם זה? אומר עמית, מדינת ישראל בוחרת פעם אחר פעם, אבל מדינת ישראל בוחרת חצי. מדינת ישראל לא מספחת את השטחים, מדינת ישראל משאירה אותם תחת משטר הצבאי. ויכוח פוליטי לגיטימי. לזה הוא כבר נכנס, הוא בזה הוא... אני רק עונה על הבחירה פעם אחר פעם. בסופו של עניין יש דרך אחת לסיים את זה, וזה להפסיק את הכיבוש. וזה אנחנו יודעים שזו העמדה שלך. משפט אחרון גם, משפט אחרון. אנחנו, אני כמפי והלוחמים שלי, לא נסכים לדבר הזה, לקבל סתירה בכל סיטואציה ובכל מצב שהוא. מכאן יתחיל הדיון איך עושים את זה יותר. עמי דרי, אבי בוסקילה, אני מודה לשניכם, תודה רבה. תודה רבה. קצינים במילואים על העניין המאוד מאוד סבוך הזה.